כל השואה שיצא מהגרמני, מאסב, כל מה שיצא בגרמניה, כל הדברים האלה, כל מה שהגרמנים אמרו, דילוגים על השואה בתוך התורה. תראו, תראו קטע פה בתורה שמספר שיום אחד תהיה שואה, שהקדוש ברוך הוא יעזוב אותנו ויסתיר פניו. אתם שומעים? ויאמר השם אל משה, הנך שוכב עם אבותיך, וקם העם הזה וזנה אחרי אלוקי נחר, הארץ אשר הוא בא שמה בקרבו, ועזבני והפר את בריתי אשר קראתי אותו וחרפי בו ביום ההוא, ועזבתים והסתרתי פניי מהם, והיה לאכול ומצאו רעות רבות וצרות. ואמר ביום ההוא הלא, על כי אין אלוהי בקרבי, מצאוני הרעות האלה, ואנוכי הסתר הסתיר פניי ביום ההוא על כל הרעה אשר עשה כי פניי לאלוהים אחרים. עכשיו פה הרבה רבנים, הרבה צדיקים גם. נכון, תכף אני אסביר לך למה. התורה אומרת שהשם אמר למשה, אחרי שאתה כבר תהיה בעולם עם אבותיך, אברהם, יצחק ויעקב וכל הצדיקים בגן עדן, יום אחד העם הזה יקום ויבגוד בי. לא ישמעו בקולי, יתחתנו עם הגויים, יעזבו את התורה, יהיה שנאת חינם, יהיה הרבה מחלוקות, פוליטיקות, חילולי שבת, מורידים את הכיפה, הכל יהיה. תדע לך, ביום ההוא, וחרה פי ביום ההוא ועזבתים, באותו זמן, אני כל כך יכעס עליהם שאני אעזוב אותם. פעם הבאה שמישהו שואל אותך, איפה היה הקדוש ברוך הוא בשואה? תענה לו, הוא לא היה. הוא כבר אמר מראש שיהיה יום שהוא לא יהיה שם. הוא ישאיר אותנו בידיים של האימח שימם האלה, וזה מה שהיה. לכן אנשים לא מבינים, איך השם נתן שיהיה כזה דבר? התשובה, הקדוש ברוך הוא הזהיר על זה בתורה, על 3,000 שנה הוא חיכה, עד שכבר לא הייתה ברירה מבחינתו. ומה כתוב? וחרה פי ביום ההוא, אני מאוד יחס עליהם, ועזבתים, אני אעזוב אותם. והסתרתי פניי מהם, אני לא מסתכל עליהם, והיה לאכול, הגויים יאכלו אותם, ומצאו רעות רבות וצרות, כל הטרגדיות שרק אפשר יבוא עליהם חס וחלילה. ואמר ביום ההוא, היהודים יגידו באותו יום, אין אלוקים, אין אלוקים בקרבנו, אין כאן הקדוש ברוך הוא. תראו איך הקדוש ברוך הוא כבר הודיע למשה על השואה, תראו מה זה, זה כתוב בתורה בפרשת וילך. שומעים? אומר, ואנוכי הסתר הסתיר פניי ביום ההוא, אני לא אהיה שם. התחבא, זהו. למה? על כל הרעה אשר עשה כי פנה אל אלוהים אחרים. בגלל שבגדו בי, עכשיו תבינו, לא כל עבודה זרה זה רק מי שהולך ומשתחווה לפסל. עבודה זרה פירושו שבן אדם נותן כוח לעוד מישהו חוץ מהקדוש ברוך הוא. הוא תולה תקוות בעשיר, הוא תולה תקוות ברב, הוא תולה תקוות בביזנס, הוא תולה תקוות בכוכבים, הוא תולה תקוות בכל מיני דברים. זאת אומרת, ברגע שאתה אומר יש עוד משהו חוץ מהשם, מיד אתה נהיה עובד עבודה זרה. ככה זה הגדרה של עבודה זרה. עכשיו הייתם אומרים, רגע, נכון שכתוב כאן טרגדיה גדולה, נכון. אבל מאיפה אתה יודע שזה השואה? תראו משהו מבהיל. בתוך הקטע הזה, הקדוש ברוך הוא הכניס את המילה השואה בצופן. צופן! אתם רואים את ההי הירוקה למעלה? תסברו 49 אותיות מקבלים שין. 49 אותיות מקבלים וו. 49 אותיות מקבלים א'. 49 אותיות מקבלים ה', השואה. השואה, אם פעם בן אדם שואל אותך איפה השם היה בשואה, תגיד לו הוא לא היה. ואם הוא יגיד לך איך השם נתן שיהיה שואה, תגיד לו השואה זה ההוכחה הכי חזקה שהתורה ניתנה על ידי זה שבראת העולם. כי אף אדם בשר ודם לא יכול היה לכתוב 3,250 שנה לפני שהגנצים באו עם מחשימם, שיום אחד תהיה שואה והגויים יחלו אותנו, ולא רק זה, הכניס את המילה השואה בקטע הזה בדילוג שווה. מי יכול היה לעשות כסדרה? מי ידע לקרוא לזה השואה? השואה זה מילה מודרנית, זה אנחנו קראנו לזה השואה.
לפני שהייתה השואה לא ידעו מה זה המילה שואה. זה כבר מוצפן לפני 3,300 שנה בתורה. יום אחד תהיה שואה. שואלים אותך, למה הייתה שואה? כי עזבנו את הקדוש ברוך הוא, ואין מה להתבייש. אין מה להתבייש. אנשים רבנים פוחדים להגיד את זה לאנשים. אין מה להתבייש. להפך, אם אתה לא עונה להם, הם אומרים, אני לא רוצה שום קשר עם הקדוש ברוך הוא. למה? אם הוא נתן לשואה לקרוא ככה סתם, מה זה? סימן שגם צדיקים מתים, גם רשעים, זה אין הבדל. ברגע שאתה מראה לו שזה היה כתוב בתורה וזה עונש, אז הבן אדם מתחיל לחשוב פעמיים. הוא אומר, רגע, מעניין, מה עשו שם? שהקדוש ברוך הוא כל כך כעס. תדעו לכם, בגרמניה 80% מהיהודים היו נשואים לגויות. ערב תחילת השואה, כמעט כולם התחתנו עם גויים. תנועת ההשכלה כבר 150 שנה הפילה אלפים של תלמידי ישיבות בפח. היה דברים נוראים. בפולין אמנם הרוב עדיין היו דתיים, היו הרבה חסידויות שם. שאל היהודי היקר פה, אבל הרבה רבנים נכנסו לאש. הרבה צדיקים נכנסו לאש. אז א', כתוב בגמרא שנגזרת גזרה על עם ישראל או עלינו, הקדוש ברוך הוא משאיר אותנו ביד של השטן וניתנת לו רשות להשחית, ואינו מבדיל בין הצדיקים לבין הרשעים. מחלה את כולם. אבל מה? לפחות הצדיקים הולכים לגן עדן. אמנם הם סבלו ומתו, לפחות יש להם עולם הבא. יש כאלה לא עלינו, עם כל הסבל שלהם, מרוב העבירות שלהם, גם עולם הבא לא בטוח שיש להם. זה לא כל כך פשוט. שומעים? אבל אני אגיד לכם עוד סיבה. אני רוצה רק להבהיר הבהרה אחת. אני לא מדבר בשמו של הקדוש ברוך הוא. הוא לא מינה אותי לדובר שלו. אני לא יודע מחשבות עליון. אני לא יודע למה השם עושה מה שעושה. אני רק יודע לקרוא. זהו. אני רק קורא מה שכתוב. שער אני לא יודע. אולי יש להשם עוד סיבות. אולי היו דברים באירופה שרק השם יודע. אני לא יודע למה. אולי זה גלגולים של אנשים שהקדוש ברוך הוא גלגל אותם לסבול ולקחת אותם. מי יודע? הרב עובדיה יוסף זצ"ל אמר שכל אלה שמתו בשואה זה גלגולים של אנשים שהשם גלגל במיוחד כדי שיעברו את זה, כדי שיהיה להם תיקון. קפצו עליו כל העולם, שחטו אותו בתקשורת. חודש ימים לא עזבו אותו. מי אתה? מה אתה יודע? מה זה בכלל גלגולים? בן אדם שלא מבין, אז הוא צועק. אתם צריכים לדעת שאנשים אומרים לי, מה אתה אומר שהשואה היה עונש? מי אמר לך שזה היה עונש? מה, אתה מדבר בשם הקדוש ברוך הוא? אז אני עונה להם, אז מה זה היה, פרס? מה זה היה, מתנה? תגידו לי אתם מה זה היה. אתם אומרים שזה לא היה עונש, אז תגידו לי מה זה היה. אם תגידו שזה סתם טבע, אז אתם כופרים. אתם אומרים אין קדוש ברוך הוא בעולם. אתם נגד 13 עיקרים, אתם לא מצטרפים למניין. מה, זה רשע מרושע. אחד שאומר שעלה נופל מהעץ בלי רצון השם, אדם כזה הוא אפיקורס, הוא כופר. זה נגד ה-13 עיקרים של התורה, שהכל בהשגחה. אז להגיד שקורים סתם דברים בעולם לאנשים, אין דבר יותר גרוע מזה. אין, אי אפשר להגיד כזה דבר. להגיד למה זה קרה, אנחנו לא תמיד יודעים. אבל במקרה הזה כתוב מפורש. אני מראה לכם על המסך. ואני לא כתבתי את התורה, והקדוש ברוך הוא לא התייעץ איתי מה לתת ואיך לתת ומתי לתת. אבל אני אגיד לכם, אני הקטן גם יש לי קצת דעה, קצת. עד עכשיו אמרתי לכם מה שכתוב. שאל אותי, אבל למה צדיקים גם כן מתו? כתוב שצדיקים ורשעים בזמן הגזרה כולם הולכים ביחד, ככה כתוב. אבל אני יש לי עוד סיבה. כתוב בתורה, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. יהודי שרואה יהודי אחר, חבר שלו, דוד שלו, שכן שלו, לא יודע מה, הורים שלו, שהם מחללי שבת ומתחתנים עם גויים ואוכלים טרף ומתלבשים לא צנוע וכופרים בהשם וזרקו את הכיפה לפח ולא שומרים מקווה ולא טהרת משפחה, והוא לא אומר להם שום דבר. הוא שומר מצוות. הוא שומר שבת. בא בני דודים שלך יושבים אצלך בליל הסדר. 3-4 בני דודים שלך מחללי שבת. כל הפסח ישבת איתם יומיים בבית. שום דבר אתה לא מדבר איתם. שישארו חילונים מצדך, לא מפריע לך.
אומר הקדוש ברוך הוא, ברגע שאתה לא אכפת לך שהבנים שלי עבודים, סימן שלא אכפת לך ממני. אם אתה רואה שהבנים שלי התרחקו ממני והם עבודים, הם לא שומרים כלום, בגדו בי, מרדו בי, אוכלים לי את הלב יום ולילה בהתנהגות שלהם, ואתה עם הכובע שלך ועם החמין של שבת ועם הגמרה מבסוט, וזה לא שורף לך את הלב, ואתה לא מוכן לתת כסף לא לדיסקים ולא להביא אנשים לשיעורי תורה ולא לארגן שיעורי תורה, כל הדברים שצריך לעשות, אז ממילא במה אתה עדיף עליהם? הוא לא אכפת לי ממני, הוא לא אכפת לו ממני, ואתה לא אכפת לך ממני, אתה אכפת לך רק מעצמך, בגלל זה אתה שומר שבת. אתה שומר שבת כי אתה פוחד מהעונש, כי אתה יודע, מחלל שבת נכרתה הנפש ההיא, הקדוש ברוך הוא קוראת אותך, אז אתה פוחד, אז אתה שומר שבת, אבל אם באמת היית אוהב אותי, לא היה מציאות שיהודי לידך יחלל שבת ולא תצרח. לא יכול להיות כזה דבר. אין, זה לא מסתבר. אני, איזו אישה אחת אמרה לי, אני רוצה לשמור שבת, אני שומרת, אבל בעלי לא נותן. כל שבת בכוח נכנס לאוטו. אמרתי לה, בגלל שלא אכפת לך מספיק. אומרת, מה, אני רבה איתו כל שבת, מתחננת אליו. אמרתי לה, את רוצה שהוא יתחיל לשמור שבת? פעם הבאה שהוא בא להיכנס לאוטו, תרוצי לרחוב, תשכבי על הרצפה, מאחורי האוטו. תגיד לו, אתה רוצה לנסוע בשבת, תעלה לי על הראש. אומרת, מה? אמרתי לה, כן, תצרכי ותפקי ותגיד, אתה רוצה לחלל שבת, תהרוג אותי קודם. והוא יתחיל להגיד לך, מה קרה לך? מה, את משוגעת? מה את כזאת פנאטית? את רוצה להיות דתייה, תהי דתייה, עזבי אותי בשקט. ככה הוא יגיד לך. ככה הוא באמת אמר לה. שהוא יגיד לך את זה, תגידי לו, אדוני, בתורה שלי ושלך כתוב, לחלל שבת זה עונש יותר גרוע מרצח. ככה כתוב בתורה. לא אני אמרתי, לא הרב מזרחי ולא הרב עובדיה ולא הרב לא יודע מי. ככה כתוב 12 פעמים בתורה. אתה מאמין בתורה? כן או לא? אז הוא יגיד כן, כי הוא קצת שומע מצוות. אז שמה כתוב שלחלל שבת זה אבון יותר גדול. מה, אתה לא רואה את העונש? העונש יותר חמור. אין לו חלק לעולם הבא. הנשמה שלו נחרטת לנצח. מה, אתם חושבים, זה צחוק? רוב היהודים לא יודעים את זה. זה הסיבה שהם חללים שבת. לא יודעים. מה יודעים? מיד היו שומרים שבת. מה רע בלאכול חמין ולבוא קצת לבית הכנסת ולפגוש אנשים ולהתפלל קצת ולישון? מה רע? מה, אפשר? מתים מזה? מה, כל כך סובלים מזה? אני שומר שבת, אני סובל מזה? הם שומרים שבת פה, הם סובלים מזה? מה, שטויות. זה רק סוויץ' בראש. ברגע שקיבלת את ההחלטה, אתה עושה את הסוויץ' בראש, מקסימום 3 חודשים. קשה לך להתרגל, זהו. מקסימום, לפעמים חודשיים, חודש, שבועיים. יש אנשים כבר מהשבת הראשונה מתים מכיף. איזה כיף היה לי. בואו תראו את האימיילים שאני מקבל כל יום. שמרתי שבת. איזה שמחה, כאילו זכה בלוטו. הוא כותב לי מהארץ, כבוד הרב, הוא היה בהרצאה שלי עכשיו בארץ. כבוד הרב, כשאמרתי שבת, איזה התלהבות. למה? פתאום הרגיש מה זה שבת, הנשמה שלו הרגישה. זה הבעיה. אלה שהיו שם, היו דתיים לעצמם, אבל נתנו לכל העם לדרדר ולדרדר ולדרדר. אף אחד לא הוכיח, אף אחד לא בא לחילוני, מה אתם עושים? ולאט לאט כמעט כולם ירדו מן הדרך. אם היו צועקים בהתחלה, צורחים, משתוללים, עושים דברים, אז אנשים הפוחדים, אומרים, בוא נעת, תראה איך מגיבים. אבל ברגע שרואה הרב, אומר לו, גוד שבס, הוא במכונית, לא מפריע לו. הוא עובר מהבית הכנסת, יש בר מצווה, קם, let's give you עלייה. מה יגיב עם עלייה? הוא מחלל שבת, אסור לתת לו עלייה. זה נגד ההלכה. No, no, over here we don't keep this. Over here you're welcome. גם טוני is welcome, גם קריס is welcome, גם מוחמד is welcome, as long as he's not from the Hamas. כולם welcome. כל הגיורים, הבלוף שעושים היום בעולם, תופסים כל מיני גויים שלא שומרים מצווה אחת, הבן אדם רוצה לגייר את הגויה, נותן לו צ'ק שמן, פתאום הם כבר רוקדים בחתונה שלו עם הכובעים השחורים שלהם. הצ'ק הכשיר הכל. הבנתם? למה זה? למה זה? כי אין גרם של יראת שמיים, הכל שקר, הכל צביעות. הבנתם?